היוש, מה העניינים? באתי לכאן לעשות עדכונון קצרצר, לספר לכם על השתלשלות הדברים וגם כדי לא להלחיץ יותר מדי אנשים. אז רציתי לספר לכם פחות או יותר מה קורה. בגדול יש לי סרטונים כבר מצולמים לערוץ שלי, גם להיום וגם לשבוע הבא. ואתמול הייתי אמורה לצלם את הסרטון שלי אורזת לעצמי תיק לחדר לידה, אבל מפה לשם בלילה בין יום ראשון לשני הגעתי למיון ובינתיים אני פה, מה שאומר שאחד, לא ארזתי עצמי תיק לבית חולים, שזה היה נפלא. שתיים, לא הספקתי לערוך את הסרטונים, את הדברים שהיו אמורים לעלות היום ובשבוע הבא, וכאילו אין לי יותר מדי זמן בכוח לכל ההפקה הזאת, אז חשבתי לנכון לעשות פשוט איזה סרטון עדכון. בגדול אני ממש ממש בסדר, והעובר מרגיש ממש ממש בסדר. אנחנו בסדר, ואני גם כאילו בהלם מזה שאני בכלל בתוך הסיטואציה הזאת. אני בחיים לא הייתי מדמיינת לעצמי. כנראה שאו שאכלתי משהו לא טוב, או שממה שאני יודעת יש וירוס שמסתובב בארץ של הקאות ושלשולים וכאלה. אני יודעת שגם אח שלי ואשתו והילדים נדבקו בזה, וכאילו וזה משהו שאני מדברת עכשיו עם אנשים ויש אותו למלא מלא אנשים, וזה בגדול מה שהיה לי בלילה בין ראשון לשני. ממש כבר בקטע מלחיץ, ממש כבר בקטע שכאילו הקטי הרבה והייתי מיובשת מאוד, ומההתייבשות הזאת התחילו לי צירים כואבים, שזה משהו שלא רציתי שיקרה בשבוע 34. אני רוצה להגיע לחודש תשיעי ואני רוצה לתת לו זמן לגדול קצת יותר. ורציתי בגדול ללכת למיון בשביל לקבל עירוי ולראות שהכל בסדר ושהצירים נפחתים ושכאילו הכל טוב. ובאמת זה מה שהיה. הגענו למיון, אני חושבת, ב-4 בבוקר, בלילה בין ראשון לשני, ובאמת שר קיבלו אותי ושמו אותי בחדר, וכל הצוות פה הכי חמוד בעולם, באמת כולם מקסימים. שמו אותי בחדר ונתנו לי עירוי, נתנו לי ליטר של כזה מים עם מלחים ודברים שיש בפנים, דברים שמאבדים אותם כשמאבדים נוזלים, ונתנו לי גם איזשהו חומר כזה שהוא נוגד הקאות ובחילות וכאלה, וזה באמת עזר. ומאותו רגע אני מרגישה פיקס, כאילו היום אני מצלמת את זה ביום שלישי בבוקר, אני מרגישה פיקס עוד מהלילה בין ראשון לשני. אבל גם עשו לי בדיקות דם, ואחרי כמה זמן הבדיקות דם חזרו ויצא בהם איזושהי תוצאה שכאילו שהגוף שלי נלחם באיזושהי דלקת. עכשיו, זה לא לגמרי ברור איזה דלקת או ממה הדלקת, אבל הם חוששים מליסטריה. הם גם אמרו לי, זה סיכוי מאוד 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 נמוך, זה כנראה שזה לא זה, אבל הם רוצים לשלול את זה. אז כדי לשלול את זה, בגדול לקחו לי איזה 800 ליטר דם, ועכשיו בגדול אני כאן מחכה לתרביות. אז זהו, זה מה שקורה עם החיים שלי, זה עניין של לחכות יומיים, שלושה, ארבעה, אני לא יודעת כמה זמן ייקח לזה, שאני נמצאת בבית חולים, בבידוד, כי אסור לי להתקרב לילדות אחרות, אסור לי לצאת מהחדר הזה, שזה מאוד מבאס, והאמת שבהתחלה קצת הייתי בהלם, והאמת שבהתחלה קצת בכיתי, וכאילו לא הבנתי מה קורה, מה נופל עליי, כאילו מה זה השטות הזאת. אבל עכשיו אני קצת לומדת להעריך את זה, כאילו בואו, יש לי חדר פרטי עם טלוויזיה משלי, ויש לי חלון, ומקלחת משלי, ושירותים משלי, כי כאילו במידה וזה באמת זה, זה עלול לדבק נשים אחרות בהיריון. כאילו זה לא מדבק במגע, זה מדבק באוכל ובהפרשות, אז אני לא יכולה נגיד לעשות פיפי בשירותים שבנות אחרות עושות בהם פיפי וכזה. אז יש לי חדר פרטי משלי וזה, אז כאילו תכלס קיבלתי חופשה. אני מרגישה בסדר.
זה קצת חופשה עם הכנה ללידה, כי מצד אחד, כל מה שאני עושה פה כל היום זה לשבת ולראות טלוויזיה, יש פה נטפליקס, אני רואה חברים. מצד שני, כל 4 שעות באים לתת לי אנטיביוטיקה לווריד, כי במידה וזה באמת ליסטריה, אז כאילו לעבוד על זה. אז אני מקבלת אנטיביוטיקה כל 4 שעות לווריד, ומעבר לזה, כמה פעמים ביום עושים לי מוניטור, וכמה פעמים ביום מודדים לי חום ולחץ דם ואת כל הדברים האלה. אז זה כאילו כמו חופשה, אבל עם הכנה להכנה לשלב של אחרי הלידה, שבו כל שעתיים אתה מתעורר לתינוק, אז זה כזה, כאילו אני מתעוררת כל שעתיים, אני לא באמת ישנה, כאילו ממש ממש ברצף. אבל בסדר, לומדת להגיד תודה על מה שיש לי, ועל זה שאני מרגישה טוב. כאילו שתבינו עד כמה אני לא בקו הזה, אני בחיים לא תיארתי לעצמי שאני הולכת להיות מאושפזת עכשיו, כאילו הייתי בטוחה שאני הולכת לקבל עירוי ולחזור הביתה. אני הגעתי למיון יולדות עם אוברול. מי מגיע למיון יולדות עם אוברול? זה כאילו בגד הכי לא פרקטי לבדיקות שם למטה. אבל בדקו גם שם, והכל בסדר, והכל תקין, כאילו היו צירים, אבל הם עשו לי פתיחה מאוד מאוד קטנה של כזה חצי, וכזה בינתיים הצוואר נראה בסדר והכל בסדר, ואני מאוד מאוד מקווה שזה לא יתקדם ללידה בשבועות הקרובים, שנחכה לפחות לשבוע 36. וזהו בגדול. אני חייבת להגיד שהצוות פה מדהים, שאנשים פה מקסימים, האחיות, המילדות, הרופאים, כאילו באמת הרופאה שבדקה אותי בהתחלה ודיברה איתי על התוצאות של הבדיקות דם, הם בדיוק היו בהחלפת משמרת. זה היה גם רופאה שהייתה שם מכאילו יומיים לפני זה באותה משמרת, והרופא שהחליף אותה, והם היו כאלה חמודים וכאלה כאילו סבלניים ואדיבים ונדיבים, וכאילו הסבירו לי ושאלו אותי מה אני מעדיפה, וכאילו אני ממש הסתכלתי על זה ואמרתי, וואי, אני מאחלת לעצמי להיות מקצועית ואדיבה באימהות שלי, כמו שאת מקצועית ואדיבה במקצוע שלך. כי זה לא אמיתי בעיניי איך אחרי המשמרת של יומיים, שהבחורה הזאת ערה יומיים ומטפלת בנשים שנמצאות בשלב הכי כואב בערך בחיים שלהם, היא עדיין התייחסה אליי בכל כך הרבה כבוד ובכל כך הרבה אמפתיה ובכל כך הרבה הבנה ובכל כך הרבה רגישות, ובאמת כאילו באמת שהצוות פה מקסים, ממש ממש ממש. אז אני שמחה שהגעתי לכאן, וזהו, בגדול אני כאילו בסוג של בידוד כזה, אבל לא לגמרי, כי ליסטריה זה משהו שהוא מסוכן לנשים בהיריון והוא מסוכן לעוברים, אז מפרידים אותי מכל שאר המחלקה ומכל שאר הבית חולים בערך, אבל נגיד אמיר יכול להיכנס לכאן, אז זה בסדר. זה לא כזה, כאילו כזה בידוד שאני לגמרי לבד מעולם. אז אמיר יכל לבוא ולהביא לי דברים מהבית, וואי, זה היה כזה מזל שהיה לי את המזוודה הזאת שקיבלתי, כי פשוט אמרתי לו תביא את זה, ואז היה שם הכל, כאילו דברים למקלחת, דברים לזה, כפכפים, כל מיני דברים כאלה, שכאילו לא היה לי שום דבר מוכן. אני באמת, כאילו אם יש טיפ שאני יכולה לתת לנשים בהיריון שצופות בי עכשיו, זה תכינו תיק לבית חולים כבר בשלב יותר מוקדם, ומקסימום אל תיגעו בו, אבל לפחות שיהיה לכם בבית למקרה. ואתם יודעות, כאילו מי חשב, באמת, מי חשב, אני שבוע 34. אני הגעתי לבית חולים בלילה שבו התחלף מ-33.6 ל-34. אז זהו, אז אמיר הביא לי את כל הדברים שלי. הם מאוד נחמדים פה, יש להם פה ארוחות לסכרת הריון וזה. אני משתדלת לשמור על כזה, על מצב רוח טוב, ועל כזה, קמתי בבוקר, סידרתי את המיטה, התלבשתי, שמתי את הקרם שלי על הפנים, כאילו אני מאוד כזה משתדלת לשמור על השגרה שלי כדי לא לאבד את זה לגמרי, כי זה כאילו, בואו להיות
בחדר לבד, חשוך, אגב, אולי אני אפתח חלון. כאילו, כדי לא לאבד את השפיות שלי, אז אני משתדלת לשמור על איזושהי שגרה, ואני שמה חברים ברקע, ומשתדלת לשתות המון מים. כמובן שבאתי לכאן בלי כלום, אז גם לא היה לי בקרוק מים, אז אמיר קנה לי פה למטה שישייה. האמת שאני חייבת להגיד זה ממש מגניב, כאילו בגלל שאני בבידוד, אז מפרידים אותי מכל דבר אחר שקשור למחלקה, אז יש לי את המכשיר הזה של הלחץ דם וחום וכאלה שהוא רק שלי, ויש מוניטור של שעושים לי 3 פעמים ביום שהוא רק שלי, ויש את הסטנד הזה של זה של האנטיביוטיקה והעירוי שאני מקבלת פעם ב4 שעות שהוא רק שלי, כאילו אף אחד אחר לא נוגע בדברים שאני נוגעת בהם, אז זה ממש ממש נחמד. אתמול הייתי קצת בשוק, אתמול בכיתי גם די הרבה, כי כאילו, אתם יודעים, זה כאילו, לא יודע, יש לי חיים, ציפיתי, אתמול הייתי אמורה להיות בהשקה של שילה, והייתי אמורה לעשות להם תוכן, היום היה אמור לעלות תוכן, מחר היה אמור לעלות תוכן, כאילו, יש לי כל כך הרבה דברים לעשות, ואני כזה בשיא של העשייה שלי, של לצלם 4 סרטונים בשבוע, ולערוך וזה, ולהכין דברים לחופשת לידה, וכאילו פתאום מישהו בא ואמר לי, לא, חמודה מתוקה, את פה, ולא רק שאת פה, את גם בבידוד, אסור לך לדבר עם אף אחד אחרת פה במסדרון. אז הייתי קצת בשוק, כאילו הגעתי לחדר, אתם יודעים, אני כזה החדר האחרון במסדרון, ליד כל החדרים של הניקוי וזה, כאילו אין לידי אף אחד. ופשוט הגעתי לחדר והייתי בשוק, התחלתי לבכות. גם אמיר בדיוק הלך להביא לי את המזוודה עם הדברים, אז כזה הייתי לבד. ואתם יודעים, וכאילו, יש לי ילדה בבית. מה זאת אומרת, כאילו, תמר וזה, ולהוציא אותה מהגן, אמיר היה אמור ללמד אתמול, אני הייתי אמורה להוציא את תמר מהגן, ובסופו של דבר, אמיר ביטל את 2 השיעורים שלו אתמול, אמא שלי באה לעזור לנו, הייתה עם תמר, עד הערב שאמיר חזר הביתה, והיום האמת שאין לי מושג מה אנחנו עושים, אבל כאילו, אתם יודעים, זה דאגה, וזה דברים, וזה כאילו, כשיש לי ילדה בת 2 בבית, אני לא יכולה פתאום להיעלם ל3-4 ימים, וכאילו, ביי, אפילו לא נפרדתי ממנה, כאילו, באמצע הלילה, לקחנו אותה מהמיטה שלה, שמנו אותה אצל שכנה שלנו, שהיא נסיכה, וארגנה אותה לגן בבוקר וזה, ולקחה אותה לגן והכל, ואמיר לקח אותי לכאן, אפילו לא אמרתי לתמר ביי, כאילו, קיצר, היה לי קשה אתמול, וזה גם מאוד מאוד הלחיץ אותי שהתחילו לדבר איתי על, כאילו ברור שזה מלחיץ, אומרים לך את בבידוד, אולי יש לך מה, כאילו, וישר כמובן שאני דואגת לו, וכאילו, ומה יקרה ומה לא יקרה, ואני לוקחת אנטיביוטיקה כל 4 שעות, ואם זה בסדר לקחת אנטיביוטיקה בהיריון, ברור שזה בסדר, כן, הם לא היו נותנים לי אם זה לא היה זה, אבל קיצר מאוד מאוד דאגתי אתמול. אז הבוקר קמתי והחלטתי שאני עושה על עצמי אישיפט, ודי. אני חושבת שאני בחורה וורקוהוליקית, שקלירלי מדברת על זה משהו כמו שנה, שהיא צריכה לקחת צעד אחורה ולעשות לעצמה קצת יותר זמן לעצמה, ואני חושבת שמישהו מסמן לי שאני צריכה לקחת כמה ימים לעצמי לפני שאני הופכת להיות אימא לשניים. אז כן, זהו. בגדול, אני הולכת להעלות את הסרטון הזה בלי יותר מדי לערוך אותו, כי לא בא לי לעבוד יותר מדי, אבל גם לא בא לי להדאיג אתכם יותר מדי, אז כאילו, ולא בא לי שיתחילו לרוץ שמועות וכאלה וחמסטפי, אז בא לי להרגיע את העולם. אבל זהו, אני עושה עם תמר שיחות וידאו, והיא חמודה, והיא נסיכה, והיא רוצה לראות אותי, והיא אומרת שהיא אוהבת אותי הכי בעולם, שזה הכי חשוב. וזהו. יאללה, שיהיה טוב, שיהיה רק בריאות לכולנו. וממש ממש ממש מקווה שאני אחזור הביתה כמה שיותר בקרוב. ואני אצליח לנוח פה בימים שאני כאן, ואני גם אלמד לקחת את הצעד הזה אחורה ולהוריד הילוך. האמת שהתחלתי לחשוב מאוד ברצינות על להביא עוד בן אדם לעסק שלנו בשביל להרשות לעצמי לעבוד פחות מ-24/7, שזה נראה לי לגיטימי. זהו, קיצר, אני אוהבת אתכם עליהם. ונתראה כאן
כשנתראה כאן, יש כבר פרק ארוך ומתוזמן של הפודקאסט ליום שישי, מלפני כמה ימים כבר ערכתי את זה ותזמנתי את זה, אז לפחות אני יודעת שביום שישי יעלה פודקאסט. אבל לגבי ולוגים או סרטונים לערוץ שלי וכאלה, האמת שאין לי מושג, ואני אזרום, ותכלס אני אעשה מה שיהיה לי טוב ומה שיבוא לי בטוב, וזאת כרגע הגישה שלי, והאמת שאני ממש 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 בטוחה שתבינו. זהו, אז יאללה, אנחנו נתראה כאן כשנתראה כאן. ביי.